תקיעות של מיושב, אנחנו יוצאים ידי חובה של דאורייתא. בתקיעות של מעומד, יוצאים ידי חובה של דרבנן. אם כי זה מחלוקת בראשונים, ודעת עריף והרמב״ם, כמו שאמרתי, שתקיעות של מיושב הם העיקר. התוספות במסכת מסכת פסחים ודף קוף תזה ועמוד א', הם כותבים שהתקיעות של מעומד, שזה על ברכות, זה העיקר. תקנו שופרות, זכרונות, שם זה העיקר. התקיעות של מיושב, כמו שהזכיר הרב, בבלת השטן, זה הכל. ומה העיקר? העיקר זה תקיעות של מעומד. מתוספות, אבל יש סתירה בתוספות. יש סתירה בדבריהם. דעת הרמב״ם, כמו שאמרתי, דעת ריף, כמו שאמרתי, שהתקיעות של מיושב הם הדאורייתא. וכמינה, שאדם לא יכוון בתקיעות של מעומד, עכשיו, אני עכשיו רוצה את החובת כי עוד דאורייתא. זה בל תוסיף. אדם שמחושד דבר כזה. לכן, נגיד, אני כצוי את החובה של המצווה. תקיעות של מיושב זה מדאורייתא, תקיעות, עיקר התקיעות. תקיעות של מיושב של עומד זה דרבנן. בתקיעות עצמם, כולנו יושבים. הברכות זה תלוי. שנים על גבי שנים, מרן, זכר צדיק לברכה, היה מקפיד שכל הציבור כולו בברכות יעמדו, גומרים את, את הברכות, כולם יושבים, שליח ציבור התוקע, ממתין איזה כמה שניות, שיהיה שקט, ואז מתחיל לתקוע, כולם יושבים. בברכות היו עומדים. חזון עובדיה, שם הוא כתב קצת אחרת, כנראה שהוא ראה שזה מפריע. אנשים עומדים בברכות, אחר כך הם יושבים. לפעד אם יש כיסאות פלסטיק, אז זה יושב וזה יושב, וסחפים את הכיסאות. אנשים מקום לשמוע תקיעות, חושבים שזה לא זה הכיסא זז. לא יודעים מה זה הכל הזה. לכן, אמר, בברכות וגם בתקיעות, בכל ישבו. זה הכל תלוי לפי העניין. אם נמצאים מקומות שאין רעש, כל הציבור יעמוד בברכות, כי יוצאים בידי חובה, ובתקיעות כולם ישבו. כתוב, חיל חמש בקמה, זה לגבי עומר. הגמרא למדה מכאן, את תקרא בקמה אלא בקומה. לכן ספירת העומר צריך שיהיה בעמידה. אדם צריך לעמוד לברך את ספירת העומר וגם לספור את העומר. למדו, כל מקום שכתוב לכם צריך שיהיה מעומד. וספרתם לכם מחרת השבת מהחיל חמש בקמה. בקמה זה כוונה קומה. כתוב לכם, היה לכם בציצית. אדם מתעטף בציצית, מתעטף בעמידה. יום תרועה יהיה לכם. כתוב לכם. צריך התרועה, צריך שיהיה בעמידה. לכן התוקע, שהוא המוציא את החובה, התוקע חייב לעמוד. אם יש אחד שהוא חולה, נכה, ויושב בכיסא גלגלים, חתחילה זה לא טוב. אם לא מצאו מישהו אחר, רק הוא יודע לתקוע, אף אחד לא יודע לתקוע, נוסח המנה פטרה, מה יעשו? אבל חתחילה צריך להביא תוקע שהוא עומד, לא שיושב. זה אחרי חמש בקמה, כל מקום שכתוב לכם, בכלל גם זה יום תרועה יהיה לכם, צריך לעמוד. הציבור יוצא בידי חובה, יוצא בידי חובה, צריך קביעות, קביעות שאתה יושב, כמו בהבדלה. כשעושים הבדלה בית כנסת, הציבור צריך לשבת, לא לעמוד. שבה מקומות לא בקים בהלכה הזו, כולם עומדים. הציבור צריך לשבת, כי כולם יוצאים בידי חובה, קובעים את עצמם, ומשמעים את ההבדלה, גם בתקיעות שופר. השינוי המנהגים זה לגבי הברכות. אז כמו שאמרתי, תלוי. אם יש רעש על הכיסאות, ויש קצת הפרעה בציבור, אז שעשו כולם בישיבה, גם הברכות בישיבה. ואם אין הפרעה, שעשו כמו שמרן היה נוהג שנים על גבי שנים. אני זוכר, שנים על גבי שנים מרן היה נוהג, בברכות כולם עומדים, גם במקרא מגילה. בברכות היו עומדים, קוראים לברך, יושבים וקוראים את המגילה או תוקעים בשופר. אם אפשר ככה, זה עדיף שיעשו ככה. ואם לא, כמו שאמרתי, שהכל יהיה בישיבה.